עכשיו שווה בדיקה מול שפע דגמי המכוניות על הכביש. היום קל לשכוח שפעם היו פה מכוניות תוצרת ישראל. מנחם הורוביץ יצא למסע בעקבות הרכבים של פעם. שלום לכם, רכב שהכינוי שלו היה קובייה, טנדרים ואפילו רכבי ספורט. יצאנו לחפש את הרכבים שיוצרו כאן בארץ לפני הרבה, הרבה מאוד שנים. יישארו איתי. הסיפור שלי עם הסברה מתחיל בגיל 4. הייתי בגן ברחוב בן יהודה בתל אביב, כשאימא שלי הייתה באה לקחת אותי, עמדה שם הסברה יפהפייה, וכל יום הייתי מסתכל עליה, אדומה, נוצצת, עם הסמל הזה של הקקטוס. אמרתי שיהיה גדול, כזה אני רוצה. לפני הרבה שנים ייצרו בארץ מכוניות לפיברגלס. למכונית לא היה שם, עשו חידון בארץ נגד כסף וקראו לה אוטוסוסיטה. אל תחכה לחתול בשק, תקנה סוסיטה. טוב שאתה זוכר את המשפט הזה. אני, מה זה משפט? תחייה, אשתי, לפני 55 שנה, okay. הייתה אחת הראשונות שנסעה בסוסיטה. אתה היית מאמין? לא מאמין. זה התחיל באפולה, הסתיים בירושלים. יפה. זה הכל. היא גדלה על הסוסיטה, אני גדלתי על אופניים. פעם במדינת ישראל, כל בן אדם היה לו סוסיטה לא במדינת לכל, ישראל. לאנשים וכל... העשירים היו, הייתה לא, לו לא רק פה עשירים, זה... היו פעם פועלים שהיו נוסעים עם המכוניות האלה, וגם בצבא הגנת ישראל היה גם נוסע עם זה. אוקיי. Okay. הסוסיטה לא מתפרקת. לא סוסיטה אחת. שתיים. נכון? מה אתה אומר? זה מה זה? רום קרמל? זה רום קרמל 1978. מה אתה אומר? וזה? דגם 1968. וזה סוסיטה? זה סוסיטה וזה סוסיטה. זה אבל... יותר ישנה מזאת. אבל זה בטח לא נוסע. גם נוסע. המכונית הזאת למעשה... בצורה של לגו הורכבה כאן בארץ ישראל. כן. לא בצורה של לגו, למשל נגרות וכל מיני דברים השלימו בארץ. לפני שלושה חודשים הוציאו בול. מכונית שהגיעה למעשה בתוך קופסאות מאנגליה והרכיבו אותה כאן בארץ. עוד הרבה לפני הסוסיטה. 23 שנים. לפני הסוסיטה. לפני הרבה שנים, לפני שאבא ואימא שלכם נולדו, אני עבדתי במפעל שייצר מכוניות. בארץ לא היו הרבה מכוניות, ובארץ עשו מכונית רק במפעלי אילין וסוסיטות. ובסוסיטות גם הרכיבו את הסברה ספורט. כשחיפשתי את הסברה, זה היה בערך 40 שנה אחרי שהיא יוצרה, לא האמנתי שאני עוד אמצא שריד למכונית הזאת, והופתעתי לראות שבבלגיה היה ציבור הקונים הכי גדול, מכרו שם איזה 70 סברות, בארצות הברית מכרו 40. גם כשמצאתי את הסברה, זה לא היה סוף התהליך, משום שהייתי חייב לבדוק שזה אכן מכונית שיוצרה בישראל. ולשם כך, נאלצתי לפתוח את מכסה המנוע, ולהפתעתי, גיליתי את הכתוב AutoCars Company Limited, Haifa, Israel. צריך לראות מנוע. אני אראה לך. זה לא סוסית, אני חושב, בחרו, אני זוכר בזמנו ברמת גן, בחרו בזה קרח. הנה המנוע. זה מנוע של וולבו. לא, זה לא מנוע של וולבו, זה מנוע 1500 של פור טאונוס. אני יכול לנסוע בדבר הזה? בבקשה. אני לא יודע אם אני יכול לקחת. זה אוטו לרזים. אני גם לא מספיק רזה, אבל אנחנו נקווה שנסתדר. יש לך רישיון. יש חגורה. לא, פעם לא היה חגורה, ב-68 לא היה חגורות. אדוני, תסגור את הדלת. אתה יכול לסגור את הדלת? תודה רבה. Sleep in the sands near the salty sea. I wanna feel the wind blowing through a mango tree. אנשים לא מאמינים שבשנות ה-60 במדינת ישראל שלא היה פה כלום, ייצרו מכוניות ספורט, וזה באמת הדבר הכי יפה שעשו פה במפעל. אבא שלי, שכשהוא היה בן 20 או בן 30, היה אחראי על הבנייה של המכוניות האלה, אז כשאנחנו שיפצנו את האוטו, הוא היה עומד מעלינו, ואומר לנו, פה בצד ימין היה בורג, פה החלק הזה נראה ככה, וזה מדהים שאחרי 50 שנה הוא עוד זוכר איך הרכיב אותו. את המידות של הברגים. הסוסיתא לא מתפרקת. זה לא ציונות, זה פשוט מורשת ישראל. זה מה שנשאר ממדינת ישראל. אתה אומר, גם היום, תשע"א 2015, חבל שלא מייצרים מכוניות ישראליות. נכון, זה אוטו מאוד מאוד נוח.
הוא מאוד גם חסכוני, הוא לא אוכל הרבה דלק, ומאוד נוח לנסוע איתו. עכשיו, עד לאן אתה יכול לקחת אותי עם המכונית הזאת? אני יכול לנסוע איתו גם לאילת. תחילת שנות ה-50 הרכיבו פה את ה-Henry G, שזה קייזר פרייזר, לפני הסוסיתה, אבל עוד הפעם, חנות אמריקאית שהרכיבו אותו בארץ. אבל לשנע את כל המכוניות האלה ממרכז הארץ, מכל מיני מקומות, עד לקריית שמונה. כמעט 100 קילים, רק ההובלה זה סכומי עתק. קשה להאמין שבארץ יוצרו כאלה דברים יפים פעם. אפילו שאני עומד ברמזור, אנשים שואלים אותי, מה זה הדבר הזה? טריומף, BMW? אני אומר, סברה, ישראלי נייטיב, ילידת הארץ. לא יכול להיות. חברים יקרים, על זה בדיוק נאמר, היו זמנים, נכון? אנחנו לא מצפים שתעשיית הרכב הישראלי תקום לתחייה, אבל לראות ואפילו לנסוע בכמה מהם, זה בהחלט מחמם את הלב. היו זמנים. סיימנו, תודה לשרה גבאי שתרגמה לשפת הסימנים. מיד אחרינו, המהדורה המרכזית עם יונית לוי, להתראות.